נכון. אז תודה לכולכם שבאתם, תודה לכל המארגנים. ובואו נתחיל, אז היום אנחנו נדבר בעצם על React, ואיך אנחנו יכולים לקחת את האפליקציה שלנו ולהפוך אותה להרבה יותר מהירה, בעצם כמעט בלגעת בקוד. בואו נראה מה זה אומר. אז קודם כל מי אני? אני software developer באפספלייר. יש לי בלוג של React ישראל, שבעיקר אני כותב על React, React Native וJavaScript. ואני אחד מהכותבים של ג'י סליפט, לעמוד בפייסבוק, שעולים בו חידות ומכירים? כן. אחלה. אז עולים כל יום ראשון עולה סליפט, יום חמישי עולה חידה, מוזמנים לעקוב. מי פתח פה בריאקט ביום יום? יש אנשים, אחלה. אז ריאקט בעצם דואגת לנו להרבה פרפורמנס מאחורי הקלעים, אם זה המנגנון דיף שלהם, שבודק לנו את העצים ואת כל השינויים, ובעצם נותן לנו מעטפת נורא גדולה שעושה לנו הרבה אופטימיזציה גם בלי שנעשה אותה ובלי שנדאג לה. אם זה רינדורים מיותרים, אם זה היכולת להתמודד עם כמה רינדורים בעצם בלי לרנדר את הכל. אבל מה שאנחנו לא יכולים לשלוט פה בעצם זה הגודל של הבנדל של מה שאנחנו יוצרים. מה הכוונה? ככל שאנחנו ניתן יותר תמונות ויותר פונטים ויהיו לנו יותר קומפוננטות ויותר חבילות צפתי שנשתמש בהן, הפרויקט שלנו הולך ויגדל. וכשאנחנו עושים build לאפליקציה, זה לוקח לנו את כל הקבצים, את כל הקומפוננטות, את כל האסטים, ובעצם יוצר לנו קובץ אחד של JavaScript, שזה בעצם מה שאנחנו שולחים ליוזר שלנו. עכשיו, לא משנה כמה טוב נכתוב וכמה יעיל וכמה הלולאות שלנו יהיו יעילות, ונעשה את כל האופטימיזציה שאפשר, ברגע שהסקייל גדל, אנחנו נשלח ליוזר, זה יכול להיות 10, 15, 20 מגבייט, והוא יחכה לזה בפעם אחת שהוא נכנס לדף. אחר כך זה יכול להיות קש, ויש דברים אולי שטיפה יכולים לעזור, אבל כל פעם שאנחנו נריץ שינוי, בעצם הוא יפק ייצור לנו גרסה חדשה, וכל פעם הכל ירד מחדש. מה אנחנו יכולים לעשות כדי למנוע את זה? בואו נראה. אז איך אנחנו יכולים בכלל לדעת שהבנדל שלנו הוא גדול מדי ויש לנו בעיה? אז בגרסאות החדשות, אנחנו ברכה שנעשה yarn או npm run build, אנחנו נראה את ההודעה הזאת באירו. שמה בעצם אומרת? שהבנדל שלנו הוא גדול מדי ממה שממליצים, והם ממליצים לנו לזכור לעשות code speeding ולנתח את הבנדל שלנו. עכשיו, מה זה גדול מדי? זה קצת אמורפי, זה 2, זה 10, זה 20 מגבייט. עשיתי קצת שימים עם אפליקציות קטנות, בערך מ-1 מגבייט, שזה אפליקציה של... באמת 2-3 קומפוננטות, הם כבר שולחים אותנו לקוד ספליטינג. דבר נוסף שאנחנו יכולים לדעת, זה בעצם גם אין לנו את הוורנינג הזה, ובאנו לדעת איך אנחנו מוצאים מה הגודל של הבנדל. אחרי שתעשו בילד, תלכו לתיקייה שנוצרה לכם, של הדיסט, תבדקו מה הגודל של הבנדל שלכם, ואתם תוכלו לראות בעצם כמה הוא שוקל. הבנדל זה בעצם הג'אבסקריפט, מה שדיברתי. נכון, נכון. אתה כותב את זה בהמון קבצים וביוטים, ומחלק את זה לקומפוננטות, אבל בסוף כשהוא עושה בילד, הוא לוקח את הכל ומעביר את זה לקובץ אחד. ואם הקובץ הזה גדול מדי, הלואוד טיים בפעם הראשונה שלך יהיה מאוד כבד, והמשתמש יחווה זמן טעינה נורא ארוך. אז כמו שאמרתי מקודם, הם שולחים אותנו לסורס מאפ, יש כמה וכמה חבילות שעושות את זה, יש חלק עם UI יותר טוב, זאת דווקא עם חבילה עם UI פחות טוב, אבל בעצם אפשר יותר להבין מה היא אומרת. מה זה בעצם עושה? זו חבילה שאנחנו נתקין אותה, ואנחנו יכולים לראות בעצם את כל הבנדל שלנו מחולק לפי כל הספריות שיש לנו בפרויקט. אז איך אנחנו מתקינים את זה? זה באמת התקנה נורא נורא פשוטה, npm install ואת ה-save ואת השם של החבילה, אחר כך בפקד JSON אנחנו נוסיף את השורה הזאת של ה-analyze, נעשה npm run build, ו-npm run analyze, וזהו, זה הכל. מה שבעצם יקרה אחרי שאנחנו נעשה npm run analyze, דבר כזה יפתח לנו טאב בכרום, וזה בעצם, זה קצת לא ברור, אבל זה לא משנה כי זה לא פרויקט שלכם, אבל זה בעצם כל העץ שלנו, זה כל האפליקציה. אתם יכולים לראות את ה-root level, ואחר כך יש לנו פה את Lodash, ויש לנו 3JS, ויש לנו 3React-DOM, ובעצם כל קומפוננטה ומה היא מכילה. עכשיו, אנחנו יכולים לראות כמה אחוז זה בעצם לוקח לנו. כמה החבילה הזאת שווה מתוך הקומפוננטה באחוזים. אז אם אנחנו מזהים פה, אנחנו יודעים שלנו קומפוננטה נורא נורא קטנה, ואנחנו רואים איזו חבילה שהיא לוקחת 80%. זה משהו שיכול להיות לנו נורא אדומה.
ריאק דום, זה דברים שניתן לנו בילט אין, יש דברים שאנחנו לא שולטים בהם. כשמגיעים לנו, אז זה בעצם אחת הדרכים לדעת ולזהות בעיה. ואחרי שזיהינו בעיה, אנחנו צריכים ללכת ולפתור אותה. אז מה בעצם הדרכים לעשות את זה? אז אחת הדרכים היא קוד ספיטינג. עכשיו חשוב לי להבין שקוד ספיטינג זה לא משהו של ריאקט. זה משהו של שוואפאק ובנדרים יודעים לעשות. זה לא ריאקט אמציו, זה לא יש גם באנגולר יש לייזי, גם בביו שעשות את זה, גם בוונילה ג'אווה סקריפט שעשות את זה. תכף אני אדבר איתכם איך ריאקט לקחו והם ממשו את זה, ובעצם עטפו על זה בצורה מאוד מאוד נוחה. אבל מה זה בכלל קוד ספיטינג? זה פיצ'ר שהוא נתמך על ידי בנדרים, שהוא יכול לקחת את הקובץ שלנו ולשבור אותו לכמה וכמה קבצים, ולטעון אותו בזמן ריצה. משמע שאם יש עכשיו קומפוננטה ספציפית שהיא נורא כבדה, והיא בדף שני או שלישי שהמשתמש רק מגיע אליו, ואני לא רוצה לטעון את הכל, אז אני שובר אותה לבנדל נפרד, ובעצם בזמן ריצה, בזמן שאני צריך להגיע לקומפוננטה הזאת, וואפק ילך ויביא לנו את הקובץ ויטען אותו. אז מה זה דיינמיק אימפורט? דיינמיק אימפורט הוא בעצם, הוא חלק מג'אבסקריפט, הוא חלק מהאקמה, הוא חלק מהתקן, זה לא משהו שריאקט המציאו. אבל, שוואפק נתקל בסינטקס הזה, הוא יודע שבעצם אמרתם לו, שונה, וואפק, אני רוצה שאת זה תעשה לו קוד ספיטינג. אוטומטי, תפריד לי את הקבצים. אז יש לנו את וואפק שיודע לראות דיינמיק אימפורט שהוא חלק מהג'אבסקריפט, וזה בעצם אומר לו שהוא צריך ללכת ולשבור קבצים. אז מגרסה 16.6, ריאק בעצם מציג לנו את לייזי וסספנט, שזה בעצם סוג של סינתטיק שוגר לעטיפה של כל הדיינמיק אימפורט, ואיך אנחנו יכולים לעשות את זה ממש ממש בקלות ובלי להתעסק בהגדרות מיותרות ולרשום המון בתוך הקוד שלנו, אלא מחוץ לקוד. אז החלטנו שאנחנו רוצים, הפיצ'ר הזה מאוד מעניין אותנו, פתאום עלו לנו רעיונות על קומפוננטות שבאמת אפשר לנו לשבור, מה צריך לעשות כדי להתחיל לעבוד עם זה? אז באמת, אם אנחנו עובדים עם Create React App ואנחנו בגרסה 16.6 ומעלה, זה פשוט בילט-אין. לא צריך לעשות שום דבר ואתם פשוט יכולים להתחיל להשתמש בזה. אם אצלכם בחברה או בפרויקט שלכם, אתם מגדירים את כל ה-Webpack, את כל ה-Bubble, את כל הקונפיגורציה אצלכם, יש קישור, בסוף המצגת אני אראה לכם, אנחנו צריכים להוסיף איזה 4-5 שורות בקונפיג של וואפק, ונוסיף את הפלאגין הזה של בבל, ואנחנו יכולים גם להתחיל לכתוב את זה. אנחנו יכולים להתחיל להשתמש בקוד ספיטינג גם בריאקט. אז קודם כל, מה אנחנו יכולים בכלל לשבור? מה כן ניתן לשבור ומה לא? אז בעצם אנחנו מתחילים מהמודולים, שזה בעצם החבילות הכי קטנות, זה יכול להיות פונקציה שעושה 2 ועוד 2, עד לקבצים שלמים של פונקציות, עד לקומפוננטות ועד לראוטים, שזה בעצם מקרה ספציפי של קומפוננטה. אז בואו נראה דוגמה, מה זה בעצם, איך אנחנו עושים דיינמיק אימפורט למודולים. כמו שכולכם מכירים, ככל הנראה ככה אתם עושים היום אימפורט שאתם רוצים להביא מתוך קובץ, אתם עושים לו דיסטרקשן, אתם מביאים את אד מתוך מט, ואתם יכולים להשתמש בכל מקום שאתם רוצים, והפונקציה הזאת בעצם תעשה סאם. דיינמיק אימפורט נראה ככה. עכשיו את האימפורט הזה לא כותבים בראש הדף, אתם רושים אותו כחלק מהג'אבסקריפט. עכשיו באון קליק, ובאון קליק אתם רושים אימפורט תביא לי את מט שמחזיר פרמיס, שבתוכו אני יכול לגשת לכל מה שנמצא בתוך מט. הוא שובר את הקובץ מט, ואז אנחנו יכולים להשתמש בו. אבל אם אנחנו רושים את זה בתוך הג'אבסקריפט שלנו, ככל שנעשה את זה יותר ויותר, זה הקוד שלנו בעצם יהיה מסורבל יותר ויהיה פחות קרים, ולא נבין למה כל פעם יש אימפורט, וזה קצת בעיה. זה יביא אותו כל פעם חדש? לא, רק לא פעם ראשונה. למשל עכשיו יש לי איזה אפילו כפתור שעשיתי, ואמרתי לו, זה כפתור, יש לו הרבה יכולת, אני רוצה לשבור אותו, לא משנה למה. בפעם הראשונה שהוא יתקל בו, ברנדר הראשון, הוא יביא את הקובץ, וכל שאר הפעמים הוא כבר יודע שהקובץ קיים אצלו והוא לא הולך לנסה להביא אותו מחדש או עוד קובץ אחר זה. זה מערכת יחסית נורא חכמה שיודעת לזהות מה יש ומה אין. אז עכשיו כל זה היה בעצם דיינמיק אימפורט וקצת ג'אבסקריפט ולמה זה טוב ואיך זה עובד. בואו נראה מה ריאקט עשו. אז בריאקט יש לך שם... אמרת שזה לא חוזר עוד פעם, שזה לא פעם בקובץ. כל פעם שאני מתחיל להגיד
גם אם שאלת את הדפן, צריך לסגור את המחשב. כן, אז הוא מביא אותו מחדש. כמו כל דף, אם תעשה ותיכנס, אז מביא את כל הדברים החדש. ברנדר הראשון, כשהוא מזהה שצריך, הוא יודע שזה לייזי, הוא ילך ויביא את הקובץ. עכשיו אם יש לך דפים אחרים שמשתמשים באותה קומפוננטה, הוא יודע שהיא כבר קיימת. אז מה זה בעצם React.Lazy? React.Lazy היא פונקציה שיודעת לקחת, לרנדר דיינמיק אימפורט, אבל לא פונקציות, אלא קומפוננטות שלמות. היא תיקח קומפוננטה שלמה ותהפוך אותה ללייזי. וכמו שאמרתי מקודם, בזמן ריצה זה ידע להביא לנו. ברגע שברנדור הראשון שהקומפוננטות תצטרך לקרות, זה ילך ויביא אותה. עכשיו בואו נראה איך זה נראה בקוד. אנחנו מביאים את React, אנחנו מביאים איזושהי קומפוננטה, אנחנו פשוט מדפיסים אותה על המסך, אין פה שום דבר מיוחד, זה הדוגמה באמת הכי פשוטה שיש. וככה זה בעצם לייזי. שימו לב שכל מה שבתוך הפונקשן אפ לא השתנה. הכל אותו דבר. השוני היחיד הוא בדרך שאני עושה את האימפורט. אני סך הכל משנה את ה-My Component למשתנה, שמקבל פונקציה שהיא לייזי, תראו שאני מביא אותה למעלה בריאקט בשורה ראשונה, והיא מקבלת דיינמיק אימפורט, את הפט של הקומפוננטה. זה הכל. לא צריך להגדיר שום דבר, לא צריך לשנות את הקוד, עכשיו לא משנה אם הקומפוננטה היא מקבלת פרופס, אם היא משתמשת בחבילות צד שלישי, אם יש בה קבצים ממקום אחר, זה לא משנה לכם וזה לא מפריע לכם. הדבר הכי שאתם משנים, זה את הצורה שאתם עושים אימפורט. מה היתרון בלהוסיף את הלייזי? קוד ספליטינג. זה ייקח את הקומפוננטה הזאת, את המי קומפוננט, ישבור אותה לקובץ נפרד, ורק בזמן טעינה אתה תקרא לקובץ הזה. עכשיו ספציפית פה זו דוגמה קצת טיפשית, כי זה הדף הראשי, וזה בכל מקרה מביא לך את זה באותו רגע. אבל אתה חושב שאם הקומפוננטה הייתה בדף בקומפוננטה של קומפוננטה של קומפוננטה אחרת, ואתה מגיע לרק וזה איתרציה נורא ספציפית, רק אז זה יקרה. ואתה יכול לחתוך את הבנדל שלך מ-10 ל-5 ל-2, ותכף אפשר גם דוגמה. אני תורק על למה אין אוטומציה לדבר הזה, למה אני אותו רק פתחת צריכה להתעסק עם זה, למה זה... מי יחליט למה צריך לייזי? אתה יודע שיש דף, אתה יודע, יש יודעים מה זה הדף הראשי. מי יודע? את יודע, המחשב לא יודע, רק לא יודעים מה אתה רוצה לעשות. אני פחות בעיה, גם באנגלה. אף אחד לא יודע, את יודעת מה הקומפוננט ואת יודעת מה הסדר, את יודעת מה חשוב. תכף אני גם אסביר למה לא צריך תמיד לעשות לייזי. זה גם לא נכון תמיד לעשות לייזי. שימו לב שבדוגמה הזאת זה הסינכרוני. זה סינכרוני, סליחה, ופה זה הסינכרוני. זה נטען בלי הקובץ הזה וזה הולך ומביא אותו. אז מה קורה בעצם אם זה הפכנו מאימפורט סינכרוני לאימפורט אסינכרוני? אם אני עכשיו באמצע דף, ובאמצע הדף יש קומפוננטה שעשיתי לייזי. זה הולך, בדיוק, ומביא את הקומפוננטה. זאת אומרת, שמה בינתיים יש לי? יש לי דף לבן, דף ריק? מה קורה? אז במקום לעשות איזשהו משתנה בסטייט, is loading, לעשות לו true false, ואם כן, תציג לי את הקומפוננטה הזאת. רק מציגנו את סספנס. עכשיו, סספנס זה בעצם קומפוננטה שמצפה לקבל בתוכה לייזי ומקבלת פרופ שנקרא פולבק. עכשיו, בפולבק הזה אנחנו יכולים לשים כל קומפוננטה שאנחנו רוצים, כל React Element, זה יכול להיות דיפ, זה יכול להיות קומפוננטה שיש לכם כבר של ספינר, ומה שיש בתוך הפולבק יוצג אוטומטי עד שמי קומפוננט יסיים להתאם. וגם מוצר בלייזי, נראה מה. חשוב להגיד שבתוך סספנס אנחנו יכולים לשים דברים שהם לא לייזי ודברים שהם גם כן לייזי, אבל חייב שיהיה לפחות לייזי אחד בפנים. לא. בפולבק? לא, לא בפולבק. בתוך סספנס, העברתי את מי קומפוננט, אני יכול גם להעביר איזה טייטל מעל. עכשיו גם הטייטל לא יופיע עד שמי קומפוננט לא יתאם. בסדר, מובן? אחלה. פה עשיתי מצב שיש לנו כמה קומפוננטות שכולם לייזי. בעצם גם ה-first, גם second וגם third, כולם לייזי. ועטפתי אותם בסספנס אחד. מישהו חושב שיודע מתי הסספנס הזה ייגמר ויציג? שהראשונה, שהשנייה, שהשלישית ייגמר? כולם. בדיוק. תחשבו על זה כמו פרמיסול, רק ברגע שכולם יסיימו להיטען, רק אז הם יצאו למסך. ראוטים. בעצם
יש פה מימוש של ראוטר נורא נורא בסיסי בריאקט. מי שמכיר ריאקט ומי שלא, גם אם הייתי עושה לייזי וגם אם לא, כל מה שבתוך האפ, כל מה שבתוך הפונקציה לא היה משתנה. הדבר היחיד שהשתנה זה איך עשיתי את האימפורטים, שעברתי את זה בתוך לייזי. זה הכל, אני מוחק את זה ועושה אימפורט רגיל, זה לא לייזי יותר. אין לכם הרבה עבודה, הדבר שאני רוצה שתצאו איתו מפה זה שאל תפחדו. אתם יכולים לבוא, להתקין את React 16, לכתוב ככה ולראות מה זה קורה, זה לא טוב, זה נראה לכם שזה לא חלק, אתם פשוט מוזרים לאימפורט הקודם וזהו. לא, לא טענתם עוד ספרייה? כן. רק תודה רגע, איזה גרסה, איזה גרסה הוא קורה? הראוטר? כן. לא סתם, הראוטר זה חבילה חיצונית, הראוטר בריאק. לא, נכון. מאיזה גרסה הוא תומך בסיסטמס? שש עשרה שש, לא, הבנת את השאלה שלנו. מ-16.6 אתה יכול להשתמש ב-Lazy and Suspense. כן, זה הגרסה של ריאקט. נכון. ריאקט ראוטר זה לא משנה לך, זה לא אכפת לי מהראוטר. זה בדיוק מה שאמרתי, שגם אם אני עושה Lazy וגם אם לא, כל הראוטר נשאר אותו דבר, אני לא נוגע בראוטר. השוני היחיד שלי זה באיך אני קורא לפונקציות למעלה, לקומפוננטות, סליחה. אוקיי? עכשיו, למה דבר כזה טוב? ספציפית דוגמה נורא פשוטה. לדוגמה באפספייר, כל מחלקה נכנסת לדפים נורא נורא ספציפיים בדשבורד שלהם שהם נמצאים בו. לדוגמה, לפי הדוגמה הזאתי, אני משתמש שכל היום נכנס רק לאבאוט. לא מעניין אותי ההום פייג', לא מעניין אותי הצור קשר, לא מעניין אותי שום דבר. אני נכנס רק לאבאוט. חסכתי פה איזה 50% מהגודל של האפליקציה שלי. אז נורא חשוב להכיר את המשתמשים שלכם, לדעת מה השימושים, לדעת מי נכנס לאיפה. עכשיו יש לכם איזה דשבורד ויש לכם בצד ניהול משתמשים, אז יש כתיבה מהדאטאבייס, קריאה לדאטאבייס, שינויים, העלאות של תמונות. ואתם יודעים שמשתמש משנה סיסמה פעם בחצי שנה, או להם כן, החלטתם להכריח אותו כל 3 חודשים. אין לי סיבה לטעון דפים לפעמים שלמים בדשבורדים, שאני יודע שהאחוזי כניסה להם נורא נורא נמוכים. בואו ניתן לכם דוגמה רגע אמיתית. אני לקחתי פרויקט נקי מאפס, הוספתי לו חבילה שנקראת React.PDF, זו חבילה נורא כבדה ששוקלת איזה מגה, כדי שנוכל לראות את ההבדלים. רשמתי משהו כמו 8 שורות JavaScript, רק להקליט טקסט ולעשות Create.PDF. ברגע שאני נכנס לנטוורק ואני רואה את כל ה-JavaScript שלי, תראו, אני הורדתי 1.3 מגבייט בגלל חבילה אחת. עכשיו, אם אני יודע שאצלי בארגון אנשים נוטים להיכנס, לערוך, לשמור, לצאת, להיכנס, ופעם בעשר כניסות עושים יצוא ל-PDF כי הם לא משתמשים בזה הרבה. חבל לי לטעון להם כל כך הרבה. ברגע שעשיתי אימפורט דינמי עם לייזי רק לחבילה, שברגע שאני עושה, לוחץ על הכפתור, תביא לי את כל מה שאני צורך מהחבילה, תראו לכמה זה ירד, 369K. מגה שלם, פשוט מנעתי מהמשתמש להוריד כל פעם שהוא פותח את הדף הזה. עכשיו, מה קורה אחרי לחיצה על הכפתור? מה יקרה לי בנטוורק? התווספו לי החבילות של הספרייה הזאת. עכשיו, מה זה 0, 4, 3? אם עשיתי 20 קומפוננטות שהן לייזי, ואני רוצה לדבק מתישהו, אני קצת תקוע. אני לא יודע מה זה מה. אז אנחנו יכולים להוסיף את הקומנט הזה. עכשיו, זה לא קומנט כקומנט, אתם צריכים להוריד אותו. זה הסינטקס, רושים אותו בתוך קומנט. אתם עושים Webpack Chunk Name ומשנים, ומה שאתם רואים פה זה מה שיופיע בעצם בנטוורק שלכם, כן. את הסספנסים האלה עוד לבחור אחד, לראות שהאפליקציה, שכאילו תתפוס לכל הלייזי, לא יודעים? לא, זה סספנס פר קומפוננט שאת רוצה לטעון את הדינמית. זה פר קומפוננט. אם את רוצה לטעון כמה קומפוננטות, אז את יכולה לטעוף כמה קומפוננטות בסספנס אחד. זה גם אופציה, הכל תלוי ב-use case שלכם. הדבר הכי חשוב פה זה בעצם להכיר את המשתמשים, לדעת לאן הם מגיעים, מה כבד באפליקציה, על מה אני יכול לוותר. יש דברים שהם כבדים, אבל הם ישר במסך הראשי, שנכנסים להיות גוללים,
אתה עדיף לא לשבור אותם, כי את מעדיפה גם אם זה ייקח עוד קצת זמן, את צריכה שהם יראו את זה כמה שיותר מהר. ולא לעשות עוד איזה משהו דינמי שמביא עוד קובץ. ככל שאנחנו נעשה יותר ויותר לייזי, תחשבו שכל פעם, שכל סספנט כזה הוא ספינר. או איזה שהוא משהו למשתמש, ואתם לא רוצים יותר מדי ספינרים, גורם למשתמש לחשוב שמשהו הוא בסדר. שאולי האינטרנט שלו טוב, אולי אני אצא ויכנס, מה זה למה הוא חושב כל כך הרבה, לא עשיתי כמעט כלום. אז... אבל נניח יש לי עמוד דינמי, אוקיי. ואני רוצה שיהיה לו דעת שכל הדברים ניתנים. עכשיו, העמוד יכול להתקיים בו וידאו, יכול להתקיים בו דברים אחרים. אז יש מושג הזה שנקרא above default. הייתי נותן לו למשל ספציפית להתאם כמה שיותר מהר לבד, ואולי את הדברים שלמטה, בתחתית הדף, הייתי נותן להם סספנס. זו אופציה. דבר נוסף על סספנס שרציתי להגיד מקודם, מראה מה ההבדל בעצם בין אם אני שם בסטייט איז לואודינג ועוטף ואם זה הגיע כן ואם זה לא. בסספנס, אם יש לכם, אם ריאקט מזהה, כאילו בעצם אחרי שקימפלתם זה מזהה, שיש לכם אינטרנט מספיק מהיר וחיבור טוב, הוא לא יציג לכם גם את, את הספינר. אם הוא מזהה שיש לכם מהירות מספיק גבוהה וזה ייתן מספיק מהר, הוא יוותר על הספינר וייתן את זה, זה פשוט יוצג אוטומטי. ואז בעצם זה עוד יתרון בעצם למה להשתמש בסספנס. מה לגבי קוד חדש? אוקיי, זה נגד אפליקציה שכבר קיבלנו, שעכשיו אנחנו יכולים שרוצים לעשות קוד ספליטינג, אז הבנו מה האפשרויות, מתי להשתמש, מתי לא להשתמש. מה לגבי פיצ'ר חדש שנכנס למערכת? אז באמת כולכם כמפתחים, יש לכם את האחריות להכיר את האפליקציה, את הקוד בייס, במה משתמשים, במה לא משתמשים. האם הפיצ'ר הזה, איפה הוא מוטמע במערכת? כמה משתמשים הולכים להתחשף אליו? האם אני צריך בשבילו חבילות צד שלישי שהן כבדות? ואיך הוא הולך להשפיע על המשתמש? הכי חשוב, שלא לעשות אביוז בלייזי, כי זה באמת נורא נורא קל. כי רק משנה, תנאים פה אותה, וואי, זה יופי, חסכתי, בוא תראה, בוא נעושה ותראה, חסכתי 3 מגה באינישיאל שלנו. אבל זה לא תמיד חכם. אני הייתי ממליץ ללכת ולחפש את המקומות שהיוזר לא מרבה להגיע אליהם. כמו דוגמה שנתתי למשל על מיון משתמשים, כמו למשל איזה וידאו נורא כבד שניתן בתחתית הדף, יש לנו דפים מרוחקים, יש לנו ראוטים ספציפיים שהם כבדים, יש לנו ספציפית מחלקות שנכנסות לדפים מסוימים והן לא נגישות בכלל לשאר האתר או לשאר האפליקציה, ובאמת צריך לחשוב לעשות תכנון, וזה גם עניין של ניסוי וטעייה, אין מה לעשות. אבל בגלל שזה כל כך קל, אז הניסוי וטעייה גם הופך לקל. זה לא בעיה לבדוק מה קורה עם, מה קורה בלי, זה באמת עניין של דקות. עוד דברים שיכולים לעזור לנו לדעת בעצם... כמה חבילה שוקלת. עכשיו יש לי למשל, אני רוצה להשתמש בשתי ספריות, ואני לא בטוח איזה מהם יותר טובה, שניהם לראות לי מה אחלה יש להם הרבה כוכבים והרבה ביקורות, ושניהם עושות את אותו דבר. אתם יכולים לראות, יש import cost, VS code extension, אתם יכולים להוסיף את זה ל-VS code שלכם, וזה פשוט יגיד לכם בצד כמה החבילה שוקלת. וספציפית פה הם יראו גם איך לעשות אופטימיזציה, אם אנחנו רוצים להביא רק את unique ID ולא את כל לודש. אז זה מאוד עוזר, אני שיתף את המצגת אחר כך, מי שירצה, זה את כל, יש קישורים לכל. דבר שני זה אתר שנקרא בנדל פוביה. כן, זה כל מי שנורא אוהב פרפורמנס. אתם נכנסים לך לבנדל פוביה נקודה קום אם אני לא טועה. אתם יכולים להזיק גם את שם החבילה ב-NPM וגם את הגרסה. ואתם יכולים לראות כמה היא מיניפייד, כמה היא בג'יזיפ וכמה זמן הדאונלוד טיים שלה. ואתם יכולים אפילו לראות גרף לפי הגרסאות. אז זה גם כלי שנורא יכול לעזור לכם בהחלטה באיזה ספריות להשתמש. או כמה דברים שוקלים, אתם לא יודעים ואתם רוצים לראות מראש במקום להתקין ולמחוק. הדרכות כלליות, כשאתם מגיעים עכשיו לפרויקט, אם הוא קיים, אם הוא כבר שלכם, אם ירשתם אותו וזה מפתח, תעשו נראה את הבנדל, אתם יכולים ללמוד הרבה הרבה על הפרויקט הזה, אתם יכולים להבין. לא חייב להשתמש במה שאני ראיתי, אמרתי שזה עוד איזה 3 או 4 כאלה, יכול להיות שתתחברו למשהו שיותר ויזואלי לכם, יותר קל להבין אותו. תבדקו את הראוטים שלכם. ראוטים זה המקום הכי קל לעשות לו ספליטינג, כי אתה בעצם לוקח עמוד שלם עם כל הילדים שלו ומוציא אותו. אז אם אתם יודעים שיש לכם 30 ראוטים, גם אם הוצאתם 7-8 החוצה,
אתם תחסכו המון, וזה דבר שהוא מאוד מאוד מורגש. תחפשו קומפוננטות גדולות שמשתמשות בחבילות צד שלישי, והכי הכי חשוב שהן לא קריטיות למשתמש. כי כמו שאמרתי גם לך, אם זה בראש המסך, לא משנה כמה כבד זה, אני מעדיף שזה ייטען בבנדל הראשי וכמה שיותר מהר, ולא להראות לו עוד ספינר. זהו, תכירו את המשתמשים שלכם, זה הכי חשוב, כי בסוף אתם מפתחים את המערכות שלכם בשבילם. אתם רוצים שיהיה להם חוויה נעימה ומהירה, והמון לייזי, זה לא טוב. תמיד תשימו לכם את זה בראש. נמנע מזה. יש פה לינקים לדברים שהשתמשתי בהם, זה הכל. תודה רבה.